סטורי של פסטיגל, מה נשמע? תודה שחזרתם אלינו לפינה חדשה דנדשה שבה אנחנו הולכים לבדוק ביחד עם הכוכבים הכי גדולים של הפסטיגל קצת על החיים שלהם, קצת על הסטורי שלהם. תגיד, היי, מה נשמע? מה קורה? מצוין, תודה רבה. מה קורה עם החזרות? איך הולך איתכם שם? וואו, בחזרות כיף מאוד. אני הייתי צריך להוציא מתוך ה-DNA שלי את הגנים הריקודיים. אוקיי. כן, יש לי שתי אחיות מורות לריקוד. אבל ריקוד זה לא משהו שאתה התנסית בו בעצמך? אז זהו, התנסיתי בו מעט. לא רק קאטים מימיי, חוץ מהופעות שבו למדתי איזשהו קטע קצר, אבל זה באמת הרבה ריקודים בקומבינציות מורכבות עם שיקוף. כן, כוריאוגרפיות שלמות. כוריאוגרפיות שלמות עם הרבה רקדנים, וזה כמה דברים מורכב מאוד. וזה קרה, זה פורץ. I'm alright. אוקיי, יש לנו קטע מביך שלך מהפעם הראשונה שניסית לרקוד. שימו פליי. לא, אין לנו באמת את הקטע הזה, סליחה שם. אנחנו הולכים לשחק משחק אסוציאציות קצר, אני הולך לזרוק מילה, אתה הולך לזרוק לי מילה, להגיד לי מה זה אומר לך. קיסריה. לירון רביבו. אוקיי, חברים. לירון רביבו. דוגמנו? לירון רביבו. פסטיק. לירון רביבו. סתם, עכשיו דוגמנו. בוא נתחיל, כן. חברים. תומר. תומר מי זה? תומר זה השותף של הדירה, חבר כטוב שלי. קרה לפני איזה שנה ומשהו. הוא החברות בעיניי. מדהים. כן. ביטבוקס, מה זה אומר לך? ביטבוקס, תשמע, זה כלי. זה כלי שהפך גם בפסטיגל ובעוד כל מיני מקרים לשפה. שזה מאוד נחמד. בסופו של דבר, אתה יודע, הרבה תגובות של... בונה, ראיתי מישהו ביטבוקסר יותר טוב ממך, ואתה זה... אנשים חושבים שהתפרסמתי, אני הביטבוקסר הכי טוב. כן, בגלל you're the best כזה. כן. אוקיי. תראה, בסופו של דבר, חשוב לי להעביר לאנשים שאתה יודע, אביב גפן, אני לא את הקול הכי יפה, אבל הוא יוצר. נכון. אני חושב שהביטבוקס הוא היה איזשהו כלי ליצירה עבורי. אני עושה ביטבוקס ברמה טובה, אבל יש ביטבוקסרים הרבה יותר מוכשרים ממני בארץ. אבל איך שאתה יודע לשלב את זה ביצירה עם תוכן וידאו, תוכן דיגיטלי. היום זה הכל. אז זה הכל. אז ביטבוקס הוא לא, הוא כלי, הוא תחביב. בוא אני רגע אחבר למילה קצת יותר קשה, חרם. מה זה אומר לך? כן, אז אחרי שהרוב כבר שמעו את הסיפור שלי, שאני גדלתי רוב החיים שלי בילדות שהיא תחויה חברתית, הייתי מאוד מאוד מסוגר עם עצמי. שיתפתי כמה תמונות, גם ברשתות חברתיות, גם בהישרדות שהייתי, גם בכל מיני מקומות, שיתפתי את הסיפור שלי. אחד הדברים האחרונים, אני זוכר שהעליתי עכשיו תמונה לא מזמן לאינסטגרם והעליתי תמונה שלי מאותה תקופה שהייתי בן 15, בשיא שלי, ממש, אתה יודע, גם עם עודף משקל מאוד גדול ושר מטולטל וכל ותמיד התייחסו למשקל שלי כאילו תמיד העליתי תמונות ישנות של מהחרם והכל ומדברים ורואים את המשקל, פתאום ראו שהשיער שלי שחור למה יש לך שיער שחור? אז הסברתי להם, תקשיבו, זה לא סתם הייתי שמן ודחוי, באמת הייתי אוקיי. לא הייתי יוצא מהבית. הייתי חופש גדול שלם, יושב בבית, משחק במחשב, נמצא באינטרנט, ולא יוצא החוצה. וכשאתה לא יוצא החוצה, השיער שלך לא נחשף לשמש, הייתי מאוד לבן, והשיער שלי היה שחור. וואו. כי לא, הוא לא נחשף לשמש. השיער שלי עכשיו הוא טבעי, הוא פשוט בשמש הרבה, אז הוא מתבהר. אבל אם אני עכשיו חצי שנה לא יוצא מהבית, שחור. היית משנה משהו בתהליך הזה שעברת אז? שום דבר. הדבר היחיד שהייתי משנה, הייתי מתעד. כן? הייתי מתעד. את התהליך. כן, הרי לא אהבתי להצטלם יותר מדי בתקופה הזאת, אז יש לי מעט מאוד תמונות מהתקופה הבאמת קשה. הייתי מתעד יותר, היום אני אוהב לתעד, לצלם, לערוך, אתה יודע, האהבה שלנו. בטח. יש לך איזה טיפ לילדים שרואים את זה ואולי הם חווים איזה חוויה כזאת של חרם או של דחייה חברתית? כן. אני, הדבר שהכי עזר לי, זה לכתוב איזשהו מכתב. לעצמי, איפה אני רואה את עצמי בעוד כמה שנים. כתבתי מכתב שהוא חצי מכתב תודה על כל מה שיש לי בחיים, חצי מכתב איפה אני רואה את עצמי בעוד כמה שנים. בסוף ציירתי גם איזשהו ציור, שאת הציור הזה כמובן אחרי זה גם קעקעתי על הכתף, כי לזכור את המכתב הזה. הוא עד כדי כך היה משמעותי בשבילי. תכתבו איזשהו מכתב, תביאו מה אתם כן מודים על השלב הזה בחיים שלכם, ואיפה אתם רואים את עצמכם בעוד כמה שנים. תיצרו לעצמכם מטרה, תבנו לעצמכם אסטרטגיה. כאילו, איך אתה מתכוון להשיג את המטרה? איך אתה... מה אתה באמת רוצה? איך אתה מתכוון להשיג את זה? הדבר הכי גדול שאני הבנתי עם השנים, זה שאין קשר, וזה הכי חשוב לדעת, בין המראה החיצוני, לבין הביטחון העצמי שלך.
סגי, מדהים. תודה רבה שהתארחת אצלנו בערוץ. תודה רבה. אם אתם רוצים לראות, העלינו גם סרטון לערוץ הפרטי שלי, שבו אנחנו עושים צ'אלנג' פסיכי ברמות. אתם מוזמנים לראות את זה שם, ועד הפעם הבאה, live your story, אה? ביי ביי.